אז היי לכולם וברוכה השבה לעוד סרטון. בסרטון של היום אנחנו הולכות לדבר בעצם על הסט מברשות הזה של BH Cosmetics שקניתי אותו בבלק פריידי. כן, קניתי אותו בבלק פריידי והבטחתי לכם בעצם סקירה על המברשות, אם אהבתי או לא אהבתי ואם התחברתי או לא התחברתי. אני לא זוכרת להגיד לכם כמה עלה לי הסט. אני כן אשים לכם לינק למטה בתיבת המידע בעצם לסט מברשות שקניתי. אני גם לא זוכרת אם הוא כולו הגיע כסט או שהייתה פה מברשת אחת, לא, כן, הייתה מברשת, סליחה. יש לנו פה בעצם סט מברשות אחד ויש לנו פה עוד שתי מברשות ביחיד שזה מסדרת הוויגן, פה שערה שיצאה מהמברשת. כמה מילים על הסט, אני חייבת להגיד לכם קודם כל שבמשך תקופה מאוד מאוד ארוכה רציתי לקנות ולנסות את הסט הזה, פשוט התקמצנתי ולא היה לי כוח להזמין מ-BH Cosmetics. והבלק פריידי זה היה אחלה של זמן להזמין ולקנות ולנסות. אני אחלק את הסרטון הזה לסרטון של מברשות פנים ומברשות עיניים, שככה תמיד הכי הכי נוח לי. קודם כל מה שאהבתי בסט זה שאהבתי שהסט לא מוגזם ולא גדול מדי ואין פה סתם מברשות רק בשביל לדחוף מברשות, שזה משהו מאוד מאוד חשוב. מבחינת המברשות פנים יש לנו פה בעצם שלושה מברשות פנים, יש לנו מברשת פנים למייקאפ, יש לנו סתם מברשת פלאפית מולטיטאסינג ומברשת שיחה של סוניק. לכל המברשות יש בעצם מספר שאפשר לדעת איזה מברשת זאת, אני מתארת לעצמי שאולי אפשר גם לקנות אותם ביחיד, אני לא יודעת. הידית של המברשת מאוד מאוד נוחה, כיף להשתמש בה וזה ממש ממש טוב ונוח, אבל הבעיה היא שכמו שהיא מאוד מאוד נוחה ונעימה ליד היא גם מתלכלכת, כי זה הבד הזמשי הזה שמתלכלך מאוד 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 מהר וזה סתם בסה. המברשת מייקאפ אני יכולה להגיד לכם שזו המברשת פנים היחידה שלא התחברתי אליה, כי היא פשוט משאירה סימנים של מריחות על הפנים וזה כל כך עצבן אותי ולא אהבתי את ההנחה שלה. השתמשתי בה פעם אחת אני מודה, ואחרי הפעם אחת אמרתי לא, זה פשוט לא עובד, אני שמה אותך בצד. אז זאת המברשת שהכי לא התחברתי אליה, כי פשוט לא אהבתי את הצורת הנחה שלה, לא אהבתי איך שהיא מניחה את המייקאפ. יש לנו פה שתי מברשות שכן מאוד אהבתי. מאוד אהבתי את המברשת סומק הזאת, כי היא גדולה והיא פלאפית והיא דוויט, וסוג המברשות סומק שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. פשוט כיף להניח איתה ככה סומק על הפנים, ומאוד מאוד אהבתי ומאוד התחברתי אליה, מומלצת בחום. יש לנו פה מברשת נוספת שזאת מברשת מספר 3, שזו פשוט מברשת שהיא מולטיטאסינג. השתמשתי בה גם לשימר, השתמשתי בה גם בשביל לקבע את הפודרה מתחת לעיניים, אפשר להשתמש בה לכל מיני דברים, ומאוד מאוד אהבתי כי אני מאוד אוהבת מברשות כאלה שהן מולטיטאסקיות והן פלאפיות קטנות ומולטיטאסקיות ואפשר להשתמש בהן באמת לכל מיני דברים. תראה לעצמי שגם אפשר לעשות איתה בעצם קונטור, כי היא מאוד מאוד קטנה, אז אפשר להשתמש אותה לכל שימוש שאתם בעיקרון צריכות, חוץ מסומק אני חושבת. כל שאר המברשות זה בעצם מברשות עיניים, ויש לנו פה 8 מברשות עיניים. אני יכולה כבר להגיד לכם שהמברשת לאייליינר זה מברשת שאפילו לא השתמשתי בה, כי אני פשוט לא אוהבת מברשות אייליינר כאלה, אז אפילו לא טרחתי להשתמש. יש לי פה שתי מברשות פלאפיות, מברשות טשטוש, שאני אישית מאוד מאוד אהבתי. יש לי פה את מברשת 5 ומברשת 6, שזה פשוט מברשות טשטוש רחבות, נוחות וכיף להשתמש בהן. וזאת היא שזאת מברשת שהיא טשטוש, אבל מברשת טשטוש שטוחה, שמאוד מזכירה מברשות כמו ה-E25 של סיגמה, המברשת של מק המפורסמת, שזה כאילו אותו סגנון, שזה סגנון של מברשת טשטוש סטנדרטית שיש לנו בשוק. מאוד מאוד נחמדה, מטשטשת מברשות, מטשטשת צליות בצורה מאוד מאוד טובה. אני מאוד מאוד אהבתי, אני משתמשת בה גם עכשיו כל הזמן. בו זמנית יש לנו גם את המברשת הטשטוש הפלאפית הגדולה שמטשטשת בצורה הרבה יותר רחבה ועדינה, שבמברשת הזאת אני בעצם משתמשת בה לפודרה. כן, כמו ששמעתם, אני משתמשת בה בעצם לפודרה. אני שמה איתה הפודרה בעצם מתחת לעיניים אחרי שאני שמה קונצילר. אני מוודא שהקונצילר יושב כמו שצריך. אני לוקחת את הפודרה של לור מרסיה שלי, טובלת בה, פשוט מקבעת איתה את הפודרה מתחת לעיניים. אני לא יודעת ואני לא זוכרת איפה ראיתי מישהי עושה את הטריק הזה, אבל מהשנייה שהתחלתי איתו אני כל הזמן עושה איתו את זה. אני כל הזמן משתמשת בפודרה ואני מקבעת פודרה עם מברשת טשטושים רחבה,
וספציפית המברשות של BH Cosmetics, וזה פשוט מקבע אותם בצורה, את הפודרה מתחת לעיניים בצורה ממש ממש טובה. אני ממש מרוצה ואני משתמשת בטריק הזה כל הזמן, ואני פשוט משתמשת במברשת כזאת שמצד אחד יש לה ראש שהוא גדול, אבל מצד שני הראש שלה הוא לא גדול מדי, וממש נוח וכיף להשתמש ופשוט כזה בכלילות אני מניחה איתה את הפודרה. אז אני ממש אוהבת את המברשת הזאת. יש לנו פה מברשת לגבות שאני לא השתמשתי בה כי באמת לא הייתה לי סיבה. אני משתמשת בימים אלו במוצרי גבות שהם עטים או שהם ג'לים כאלה, לא ג'ל שהוא ג'ל כאילו עט, אז אין לי באמת סיבה להשתמש כי אני לא משתמשת נכון לכרגע בצלליות, אבל אני חושבת שזה דווקא נחמד שיש פה כאילו מברשת גבות שהיא מולטי-טאסקינג כזאת, שגם מהצד הזה וגם מהצד הזה, למרות שאני אישית מעדיפה פשוט שיהיה מברשת רק של זה או מברשת רק של זה, כי זה קצת הרבה יותר נוח. יש לנו פה מברשת שפתיים, שזה מברשות שתמיד צריך שיהיה. לא ניסיתי, כי זה מברשת שפתיים, היא כאילו, זה לא באמת יכול להיות רע, בוא נגיד ככה. ויש לי פה בעצם שתי מברשות שפשוט לא התחברתי עליהן, שזה מברשת 9 ומברשת 7, שזה מברשות עם שיער סינתטי חלק ישר, שאני פשוט לא משתמשת בהן, כי יש לי מברשת דומה לזאתי, שזה מברשת 7, שאני משתמשת בה בעצם להנחה של צלליות שימריות, זה מברשת של סיגמה, אבל האיכות של סיגמה במברשת הזאת היא הרבה יותר טובה מזאתי. זאתי פשוט לא עשתה עבודה טובה. וגם זאת היא מברשת שהיא כזאת למלם סינתטית, סינתטי, שיער סינתטי שהוא ישר חלק, לא באמת עושה את מה שהוא אמור לעשות. אז מבין כל המברשות האלה, אלה שתי המברשות שהכי פחות התחברתי אליהן. לא הרגשתי שהן שמות את הצלליות בצורה טובה, לא צלליות שהן רטובות ולא צלליות שהן יבשות, פשוט לא התחברתי. מנגד יש לנו בעצם מברשת נוספת, שזה מברשת פר 11, שזה מברשת מרובעת, קיקה קטנטנה, מאוד מזכירה את אותה המברשת שיש לביוטיקר, שזה הסרטון אחד לפני שצילמתי, רק שתדעו, שזאת המברשת הזאתי, שזה אותו סוג מברשת, פשוט המברשת של ביוטיקר היא הרבה יותר קצרה, המברשת של BH היא הרבה יותר רחבה, מברשת מרובעת דקה שאני משתמשת בהם בעצם בשביל תיחום של קו הריסים העליון עם צללית שהיא צללית שחורה, ואז אני מציירת לעצמי כאילו סוג של אייליינר בעזרת צללית, שזה דווקא ממש ממש נחמד. אז היא עושה עבודה מאוד מאוד טובה, בדיוק כמו אחותה מביוטיקר, ואני מאוד מרוצה. יש לנו פה עוד שתי מברשות של BH Cosmetics. כל המברשות האלה בעצם קניתי כסט, כסט אחד. אני, כמו שאמרתי, אני לא זוכרת את השם שלו, אבל ממול יש לנו גם שתי מברשות שהזמנתי כל אחת ביחיד, כי לא מוכרים אותם בסט, וזה בעצם קוראים לזה ויגן סט, הסט הוויגן. זה משהו ממש מוזר ולא מובן לי, בגלל שגם השערות של אלה זה שערות סינתטיות, אז מה ההבדלים? לא כל כך הצלחתי להבין, אני הבנתי פשוט שזה שם של סדרה, אז פשוט השארתי את זה ככה. והזמנתי את השתי מברשות שנראו לי הכי מעניינות והכי עניינו אותי והכי סקרנו אותי, וזאת בעצם מברשת שהיא מברשת פודרה רחבה, שאני מאוד אוהבת מברשות פודרות כאלה, כמה וכמה מברשות כאלה גדולות, אז אני מנסה להזמין. יש לי את זאתי של אשלי, יש לי את זאתי של BH, יש לי עוד אחת של ספורה, וכאילו אני מאוד אוהבת את המברשות האלה לפודרה. אז בשנייה שראיתי את זאתי אמרתי, טוב, היא תהיה נהדרת לפודרה, ובשביל זה גם הזמנתי אותה, רק חפפתי אותה שלשום, לפני מים כזה, משהו כזה. אז היא נקייה ודנדשה. אז אני מאוד אהבתי אותה לפודרה, מברשת נהדרת, שמה פודרה בצורה מאוד מאוד טובה. וזאת אגב מברשת V11, שיער עדין, נוח, רך, כיף להניח איתו בעצם. כן, יש לה קצת נשירונת, בואו נגיד ככה. עכשיו כשראיתם בתחילה הוצאתי ממנה שערה, אבל אין לה נשירה שהיא מסיבית, זאת אומרת המברשות האלה אצלי כבר חודשיים, לא יותר, מתי היה בלק פריידי? לפני הרבה מאוד זמן. פשוט עשיתי תקופה מאוד ארוכה ורק עכשיו זה פעם ראשונה נשאר, וזה האמת היא די רע בגלל שמברשות לרוב מחזיקות הרבה מאוד שנים. זה די מבאס, אבל כאילו מאוד זולות, אז לא באמת זה קריטי לי אם היא פתאום תתפרק. אבל את הפריסה היא עברה בסדר גמור. המברשת הנוספת מהסדרה של הוויגן שיש לנו זה V19, זאת מברשת טשטוש, שמברשת טשטוש גדולה, רחבה, שהיא מאוד מאוד דומה למברשת טשטוש מספר 5, אבל ההבדל היחיד הוא בעצם החיתוך של השערה.
של המברשת. המברשת הזאת היא שמברשת מספר 5, החיתוך שלה הוא הרבה יותר הגלגל, והחיתוך של זה הוא פחות כיפתי, כאילו החיתוך מתחיל מפה, ופה החיתוך מתחיל ממש קצת יותר מלמטה. וזה בעיקרון ההבדל היחיד. מבחינת עד כמה המברשת פתוחה הם אותו הדבר, לפחות אני מרגישה שהם אותו הדבר. ואני אוהבת דווקא את זאתי בעצם בשביל לעשות קונטור לאף, שהיא עושה עבודה נהדרת בשביל קונטור לאף. מברשת שהיא מצד אחד ישרה קצת, ומצד שני היא פלאפית, והיא עושה קונטור אף מאוד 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 טוב. אני משתמשת בה רק בשביל קונטור אף, קחו בחשבון, לא משתמשת בה בשביל שום דבר אחר. רק קונטור אף, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. מאוד אהבתי את המברשות האלה של BH Cosmetics, מאוד הופתעתי לטובה, כי בהזמנה השנייה שלי בסך הכל מ-BH Cosmetics, בהזמנה הראשונה הזמנתי בעצם פלטת צלליות שבסופו של דבר לא כל כך התחברתי, למרות שכולם עפו עליהם ואני אישית לא התחברתי. אז כשהזמנתי את אלה היה לי כזה סוג של כזה רגע שבו אמרתי טוב, בטוח אני לא אתחבר למברשות האלה כי זה זול וזה BH Cosmetics. אמרתי טוב, לא נורא, לפחות ננסה, לפחות קניתי אותם, זה הכל היה בהנחה. ואני שמחה שטעיתי, אני שמחה שדווקא מצאתי את עצמי מתחברת למברשות האלה, כי מברשות באמת זולות במחיר טוב וכיף לקנות אותם, זה לא כזה יקר, ובמיוחד כשיש מבצעים. למרות שכן יש פה כמה שלא התרברתי אליהם, אבל בקטנה, האוברול והרוב זה מברשות שכן אהבתי, וכן מברשות שאני אישית אני חושבת ממליצה עליהם בחום. אז אני חושבת שזהו בינתיים לסרטון. תרשמו לי למטה אם ניסיתם כבר את הסט הזה, אם ניסיתם מברשות אחרות מ-BH Cosmetics או לא, אני אשמח לשמוע. מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!